שלום, אני שמעון נסיכי. מתכננים צומת חדש, האם עדיף שיהיה בצורה של צלב או מעגל תנועה? מה יותר בטיחותי? מה כדאי לשפר באספלט על מנת לקצר את מרחק הבלימה שלכם? לשפר את כושר הניקוש שלו? עד כמה משפיעה צמחייה ירוקה בצד הדרך על הפחתת מספר תאונות הדרכים? על תחושת הנהג? עם מחקרים אלה ועוד, אנו מובילים את המחקר והפיתוח של רשת הכבישים של ישראל. בואו ללמוד בנתיבים כיצד לסלול את כבישי העתיד. בואו ללמוד מהטובים ביותר.